שלום לכם. והנה אנו מתקרבים לקראת חג הפסח, החג הנפלא, החג שמעיד על האביב הנפלא ועל הניקיון מבחוץ ומבפנים. חג הפסח מכיל בתוכו הרבה מאוד תכנים שבמהותו תחת המטריה של חג החירות. המושג של חירות בכל המובנים, בכל העומקים, וכבר שוחחנו על זה. וחשבתי להתייחס לנקודה אחת מתוך ההגדה של פסח. השיר הנפלא הזכור לנו מההגדה של פסח, זה השיר של ואי שעמדה. מי זאת שעמדה? עמדה או ישבה או הלכה, מי זאת שעמדה? אז חז"ל מלמדים אותנו, ואי שעמדה זו ההבטחה. ההבטחה, ואי שעמדה, לאבותינו ולנו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. השיר הנפלא הזה, שכולנו מכירים את זה, ויש לו כמה וכמה מנגינות ידועות ומפורסמות, השיר הנפלא הזה מכיל בתוכו הרבה מאוד מסרים, וכדאי לנו להעמיק קצת בשיר המיוחד הזה. כי כשקוראים את השיר הזה, ואנחנו מבינים שואי שעמדה הפירוש הוא ההבטחה. ההבטחה שהבטיחו לנו, ואי שעמדה לאבותינו ולנו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כלומר, אנחנו מתייחסים לחלק הסיפה של השיר, שהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, זו ההבטחה. אבל נראה לי שאנחנו מפספסים פה משהו. יש כאן שתי הבטחות. הבטחה ראשונה, שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. והבטחה השנייה, שהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זו שתי הבטחות שהן סותרות האחד את השנייה. והדבר הזה מדהים, שאם נתבונן בזה, מי כתב את זה? ואי שעמדה לאבותינו ולנו, חכמינו זכרונם לברכה כתבו לנו את זה. מחברי הגדה, זה חזלינו, התנאים הקדושים. והם באים, הם כותבים לנו, מסרטטים לנו את ההיסטוריה העתידית, את העבר ואת העתיד. והם כותבים לנו, תדעו לכם, מתוך מה שאנחנו לומדים בתורה, שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. כלומר, לא יהיה דור שלא יעמוד איזה דיקטטור מסוים, ויעמוד עלינו לכלותנו, להשמיד, להרוג ולאבד. כי מועמן הרשע שלא מזמן קראנו עליו, את מגילת אסתר, אז מבטיחים לנו, חזלינו, שלא יהיה דור שלא יעמוד איזה דיקטטור מסוים, ויאיים עלינו לכלותנו. אבל, באותה מידה, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כלומר, תמיד יהיו את שתי ההבטחות. הבטחה מצד אחד שעומד דיקטטור ומאיים עלינו לכלותנו, להשמיד, להרוג ולאבד, ומנגד, תעמוד ההבטחה של הקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. הדבר הוא מדהים שמי שיסתכל בהיסטוריה ויתבונן, הוא יראה כאן דבר מדהים, את הכוח של חז"ל, את האמת של תורה שבעל פה, הוא יראה שלא היה דור מאז מעמד הר סיני ועד היום שלא עמד איזה דיקטטור במקום מסוים ואיים להשמיד ולהרוג את העם היהודי. ותתבוננו רק בשנים האחרונות את המעברים מהיטלר ימח שמו בזכרו, ולאחר מכן מנהיגי ערב המתחלפים, כל פעם איזה מנהיג אחר שאנחנו רואים אותו, האחד קם והשני נופל, באותו זמן אנחנו רואים את אותו אדם שקם, אם זה היה נאצר, אם זה היה אסד, אם זה כל מיני מנהיגים שעמדו, אם זה סדאם חוסיין, כל כך איימו עלינו, כל כך פחדנו מהם, כל כך חששנו מהם, והנה הם נפלו וקם מישהו חדש. כיום אנחנו עומדים עם נזר הבריאה, עם עטרת הבריאה, עם אדם שאתה מסופק, האם הוא אדם או קוף, שעומד לנו אחמדי מג'אד, ועומד ומאיים עלינו להשמיד, להרוג ולאבד. ואנחנו נגיד לו, נכון, כמוך קם הוא מספיק, וכמוך עוד יקום הוא אחרי חשוב, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ואנחנו שואלים את עצמנו שאלה, מה באמת המושג הזה? של בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. למה לא מגיע לנו הלוקסוס הזה, שיש לכל שאר העמים אחרים? אני חזרתי עכשיו לפני כמה ימים, חזרתי מארצות הברית ומאירופה, הייתי בסדרת הרצאות. הסתובבתי בכל מיני מדינות בארצות הברית. יש מקומות שאנשים יושבים שם שלווים, מדושני עונג. לאחר מכן המשכתי באירופה ואתה רואה אותו דבר. הסתובבתי באזורים מסוימים, בהולנד. אני רואה שם פרות הולנדיות, מהלכות 2 ומהלכות על 4. אנשים מדושני עונג, לא חסר להם שום דבר. אין להם איום קיומי, אין להם איום שמישהו מאיים עליהם ואומר להם, חכו עומת, אנחנו נהרוס אתכם. אמנם, זה לא כל כך ורוד כמו שאני מצייר את זה, כי גם היום יש שם התעוררות אסלאמית באירופה וגם בארצות הברית. אבל בכל אופן,
הגוי המצוי שנמצא בעיירה שלו מרגיש שקט ורגוע. ואילו אנחנו, העם היהודי, לא רק בארץ ישראל, אלא בכל מקום בעולם, אנחנו חשים מאוימים, לא מרגישים בטוחים, אם זה בארץ ישראל, ואם זה בכל מקום אחר. עומד איזה דיקטטור, עומד איזה דמות מסוימת, שאיננו יודעים אפילו לא תמיד זה בן אדם אחד, כי האנטישמיות יש בכל העולם. וזהו דבר מדהים, את השנאת עולם לעם עולם. בכל מקום ובכל פינה יש איזה אנטישמים שאיננו מבינים אפילו מה הם רוצים מאיתנו. ואני סיפרתי את זה בהרצאות, שלא מזמן היינו בפולין. ועברנו שם איזה עיירה נידחת, דרך איזה מקום שהיינו צריכים להגיע שם. ויצא שם איזה אישה וראתה שם יהודים דתיים. אישה מבוגרת והיא צעקה בצעקות נוראיות, שלא הבנתי את השפה שלה. אבל שאלתי את המתורגמן, תגיד לי מה אמרה אותה גברת. אז הוא אומר לי, היא קיללה אותנו בפולנית, אבל המסר שלה היה, עוד פעם הגעתם? חשבתי לעצמי, עקרת בית פולניה מבוגרת, אישה מבוגרת מצד הבית שלה, מתי היא ראתה יהודים? סביר להניח ש-60 שנה היא לא ראתה יהודים, אולי בתור ילדה היא ראתה יהודים. מה מפריע קבוצת יהודים קטנה שמסתובבת פה? יש כל כך הרבה אנשים רעים בעולם, מה מפריע להם? את השאלה הזאת היא למעשה, ביומנו של ראושינג, שהוא ראיין את היטלר בימים האחרונים שלו. הוא ראיין אותו ושואל אותו, היטלר, תגיד לי, מה כל כך מפריע לך, אדולף היטלר, הצורר הזה? מה כל כך מפריע לך, איזה יהודי קטן שיושב בפולין, באיזה קולחוז, באיזשהו מקום קטן? מה הוא מפריע לך? תגיד לי, מה הוא עשה לך? מה הוא עשה לך? כי אחד הדברים שכותבים על זה גדולי היסטוריונים, שאחד הדברים הכי מטומטמים שיש, זאת האנטישמיות, השנאת עולם לעם עולם. זה דבר נורא, שאתה לא יכול להבין את זה. שנו אותנו שהיינו גדולים ושנו אותנו שהיינו קטנים. שנו אותנו כשהיינו בפוליטיקה ושנו אותנו שהתכנסנו בתוך הגטאות שלנו. שנו אותנו שהיינו עשירים ושנו אותנו שהיינו עניים. האשימו אותנו בכל הצרות שבעולם, בכל מה שאפשר להאשים, האשימו אותנו. ומאשימים אותנו עד היום. לא רק הפרוטוקולים של זקני ציון של אז, אלא הפרוטוקולים של זקני ציון של היום, ועם דוח גולדסטון שאנחנו חיים בו עכשיו, אז הדברים האלה ימשיכו הלאה בכל מיני מקומות. כשאנחנו שואלים את עצמנו שאלה אחת, באמת, מה קורה פה? מה קורה פה? ברוב ההצבעות באום, נגד העם היהודי, רוב מדינות העולם מצביעים נגד העם היהודי. ובאמת אתה שואל את עצמך, למה זה? למה זה? למה שונאים אותנו מכל כך הרבה מקומות? והשאלה הזאת זאת שאלה גדולה שכתוב, עשיו שונא ליעקב על החי. השנאת עולם לעם עולם היא שנאה שהיא קיימת כל הזמן. כשאנחנו מתבוננים מה יש כאן, יש כאן נקודה אחת. אם אנחנו נתבונן ונראה, דווקא בתכנים של חג הפסח, כתוב שהעם היהודי הצליח לצאת ממצרים בזכות זה שלא שינו את שמם, לשונם ומלבושם, לא דיברו לשון הרע על אחיהם ולא התחתנו עם מצריות. חמישה דברים, שוב, שמם, לשונם, מלבושם, לא דיברו לשון הרע על חבריהם, ולא התחתנו עם מצריות. הדבר הוא מדהים. למה הוא מדהים? כי כשאנחנו מתבוננים, העם היהודי חוץ מזה, הוא ירד לשאול תחתית. הוא ירד וירד וירד וירד, ונטמע בעבודת הגילולים, במעשים הלא טובים של המצרים. אבל הוא שמר על הזהות היהודית שלו, למרות הכל. והדבר הוא דורש עיון, למה זה? כי כשאנחנו חושבים לעצמנו ומתבוננים, כשבאו המצרים ועינו את העם היהודי עינוי כל כך גדול, הדרך הכי קלה לברוח מהעינוי זה להתערבב עם הגויים, להתחתן עם מצריות, לשנות את השם שלו משם יהודי לשם מצרי, לשנות את המלבוש שלו, את כל מה שמפריד בינו לבין גוי הוא יטשטש. ואז מילא הוא מונע מעצמו את הסבל הנורא של ה-210 שנות שיעבוד. ואנחנו רואים שהעם היהודי, למרות הכל שמר על הזיהוי שלו, והיה מוכן לקבל את העינוי הנורא שאי אפשר לתאר ולשאר על המחנה הריכוז הגדול הזה שהיה מצרים. מצרים זה המחנה הריכוז הגדול בעולם. שם היה תהליך של התעללות שאי אפשר לתאר ולשאר. פיזי, נפשי ורוחני. ולמרות הכל, העם היהודי היה מוכן לשלם את המחיר הזה, העיקר לא לשנות את המושג שלו לדעת אני יהודי, אני שייך לעם היהודי. זה המסירות נפש של העם היהודי של אז, שבזכות זה העם היהודי נגאל ממצרים. הוא שמר את הזהות המיוחדת שלו. כשאנחנו מתבוננים בזה ואנחנו רואים את הדבר שיש פה, כי העם הקדוש ברוך הוא אמר לנו, תדעו לכם דבר אחד. או שאתם תעשו קידוש, אתם תקדשו את עצמכם, תרוממו את עצמכם מהגויים,
או שהגויים עצמם יעשו לכם הבדלה, או קידוש שעושים בכניסת שבת, או הבדלה שעושים במוצאי שבת. או שאתם תרוממו את עצמכם, או שהגויים עצמם יזכירו לכם, יהודי, אל תשכח, אתה יהודי. אתה יהודי, אנחנו מצפים לך למשהו אחר. היטלר אמר לראושינג, הוא אמר לו כך, תראה, העם היהודי הפיצו את עשרת הדיברות, את המוסריות בעולם, את המצפון בעולם. ואנחנו, אומר היטלר, רוצים להיות ברברים. אנחנו לא רוצים עם עם מוסר ומצפון. ואתם, העם היהודי, מספיק יהודי אחד בקצה העולם שיזכיר לי שאני צריך להיות בן אדם, שיש לי שליחות בעולם, גם כגוי יש לך שליחות בעולם, ואתה צריך לשמר את העולם ולשמר את המוסריות ולחמול על דל ועל מסכן ולהתייחס לחלש ולהעצים את הכוח של החלש. זהו דבר שהיטלר לא היה מוכן לקבל את זה. ואז מה שקורה, היטלר שנה את העם היהודי בהפצת המוסריות בעולם. כשאנחנו אומרים כל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, השנאת עולם לעם עולם, כמו שאנחנו רואים אצל המלאק, שהמלאק בא ללחם בעם היהודי, הוא מגיע ממרחק, הוא מגיע ממקום שהוא לא קרוב, הוא מגיע ממקום רחוק מאוד, העם היהודי לא הפריע לו, הוא בא לרדוף אחריו אחרי הניסים שעם ישראל השמיע בעולם, שעם ישראל השמיע בעולם את הניסים הגדולים שעברו עליו, את ההצלחה הזאת, כי יד על כסייה, שאנחנו רואים את המושג הזה שבו אנחנו רואים את הניסים הגדולים, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, כי יד על כסייה, ומלחמה להשם בעמלק מדור דור. למה? כי אנחנו יודעים דבר אחד, הגויים ירדפו אותנו בכל דור ודור. ירדפו אותנו, האנטישמיות הזאת תבוא ותגיד לנו דבר אחד, יהודי, אל תתבולל. אל תנסה לחכות את הגויים. כי אם אתה תנסה לחכות את הגויים, הגויים עצמם יזכירו לך, יהודי, אתה יהודי. המקום שלך זה לא שמה. אל תשכח את זה. ולכן השנאת עולם לעם עולם, באיזשהו מקום, כמה שזה לא נעים להגיד את זה, אבל האנטישמיות זאת מתנה טובה לעם היהודי. זאת מתנה טובה לעם היהודי. שיזכירו לנו בכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטינו. כשאתה מתבונן ואתה שואל את עצמך למה זה? למה זה? ולא משנה מה שתעשה. תראו כמה מדינת ישראל הקריבה למען לעשות שלום. מה לא היינו מוכנים לתת לאומה הערבית שירדו מאיתנו? ואנחנו נותנים להם ונותנים להם, אבל הם לא יכולים לסבול את הקיום שלנו. כי בתוך תוכם הם באמת לא רוצים לסבול אותנו, לא יכולים לראות אותנו. לא מזמן היה איזשהו דיון בכנסת, אז שמעתי את הדיון, אז היה ויכוח על נושא של חילופי יחלוסים. ואז אמר שם אחד מחברי הכנסת הערבים, לחבר כנסת מהימין, הוא אמר לו, תראה, יש כלל, מי שמגיע אחרון עוזב ראשון. מי שמגיע אחרון, הוא מתכוון כמובן לעם היהודי, עוזב ראשון. לפי התפיסת העולם של אותו חבר כנסת ערבי, היא תפיסת עולם ברורה. זה נכון שאם אתה מסתכל על זה במבט שלו, הגענו אחרונים. אבל בוודאי כשאתה מסתכל על התורה ועל היהדות, אנחנו יודעים שיש לנו את התנך, ששם כתוב כי לך אתן את הארץ הזאת. יש לנו הבטחה אלוקית שהארץ שייכת לנו. אבל אם אין את התורה הקדושה, אז הם צודקים. אנחנו הגענו אחרונים, אנחנו צריכים לעזוב ראשונים. אבל אם אתה מסתכל על התורה, תורת ישראל, כשהתורה אומרת לנו דבר אחד, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. המטרה שיצאנו ממצרים, זאת המטרה אחת, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ממלכת כהנים, זה לא דווקא שתהיה כהן, אלא אנחנו צריכים להראות באמת מוסריות בעולם, להראות לנו שאנחנו לא רוצים להתערבב כמו כל הגויים, אנחנו רוצים לראות אחרת לגמרי, לא להידבק בתרבות הגויים, אלא לתת את הדגש לנשמה, לנשמת העם היהודי, זה התפקיד שלנו כאן בעם ישראל. ולכן אומר לנו דבר אחד, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, לא נוכל להישאר בלוקסוס הזה של אותה פרה הולנדית, של אותו גוי שנמצא באיזושהי מדינה מסוימת, שוכב בשקט ונותן לעצמו שלום עליי נפשי, הכל יהיה בסדר, איש תחת גפנו ותחת עינתו. זה יהיה בעזרת השם עם הגאולה הקרובה. עד אז צריכים לעבוד, אין מה לעשות, כל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. כי העם היהודי, אם אנחנו נתבונן ונראה, כשיש לו צרות הוא מתחיל להתעורר. אמן למשל, כתוב במגילת אסתר, צורר היהודים. למה צורר היהודים? מלשון צרור מפתחות. ברגע שיש צרה לעם היהודי, הוא מתחיל להתאחד. כשיש מלחמה, כשיש איום קיומי, אין ימין ואין שמאל, יש ממשלת חירום לאומית. לא מדברים פוליטיקה, לא מדברים דברים של תחכים ושל לשון הרע ורחילות. זה לא מתאים עכשיו.
אלא משלבים ידיים ומאחדים כוחות ומגלים את הנקודה היהודית האמיתית שמחברת בין כל העם היהודי, שאין מפריד בין ימין לבין שמאל, בין דתי לבין חילוני, פתאום מגלים את הנקודה הזאת. שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, עומד איזה דיקטטור מסוים ומאיים עלינו ואומר לנו, העם היהודי לא יהיה לכם שקט. שקט יהיה לכם רק כאשר תתחברו לנקודה האמיתית, אז אף אחד לא יוכל עלינו. שנמצא את הנקודה האמיתית שמחברת כל יהודי ויהודי באשר הוא שם, אז באמת אף אחד לא יוכל עלינו. אבל עד אז יהיו לנו מאיימים סדרתיים. אחד קם בשני נופל, ועוד אחד קם בשני נופל. כתוב בחזל שזה כמו גלים. עומד גל גדול ומאיים עלינו, מאיים להטביע את תל אביב. הוא נראה ענק, הוא נראה מרשים. אבל מה קרה איתו בסוף? מתנפץ. מה קרה? לא כלום. אחר כך מגיע עוד גל. הוא מאיים להטביע את תל אביב. שוב פעם, חוזר בחזרה. ובאמת המאיימים יעמדו כל פעם בצורה אחרת לגמרי. לפי העולם, כך הם השתנו. לכן אנחנו רואים את האיום האיראני כאיום קיומי, שאנחנו רואים ומשומעים ורעדה אוחזת אותנו, ושומעים את הידיעות וקוראים את הכתבות בעיתונים, והנה הם מעשירים אורניום, והנה כבר 20% כבר אורניום מאושר יש באיראן, והנה הרוסים שולחים להם כלי נשק, ואתה רואה שהאובה הזאת מתעצמת יותר ויותר, ואחמד מג'אד מצפצף על כל העולם. אנחנו קוראים את זה, אומרים לעצמנו, מי יודע מה יהיה? מה ניתן כבר לעשות? עוד סנקציות ועוד סנקציות. אם נעשה מלחמה, זה יהיה הפתרון. הרי בוודאי שהם לא ישבו בשקט. ולך נדע שהשם ישמור מה קורה פצצת אטום אחת. חס וחלילה, חס ושלום, היא תיפול על ישראל. מי יודע מה שיקרה? הדברים הם לא פשוטים, הם לא פשוטים. כשאנחנו חושבים לעצמנו טוב, אנחנו שואלים את עצמנו מה יהיה, אנחנו צריכים לדעת יהיה טוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אנחנו אומר בליל הסדר, וכל שנה ושנה אנחנו אומרים את זה, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, יש לנו את הפרו של היה אז, ואת הפרו התורן של היום. כל שנה שיושבים סביב שולחן הסדר, אנחנו מציינים את שניהם. אנחנו מציינים את פרו של אז, כמו שאומרים, עברנו את פרו, עברנו את צעדם, נעבור גם את אחמד מג'אד. אנחנו נעבור אותו, אבל מה? אנחנו צריכים לזכור ולדעת דבר אחד. כשאנחנו מדברים על הדיקטטורים האלה, אותם דיקטטורים, אמנם בסוף הם נופלים, אבל מצליחים להסב הרבה מאוד נזק. כשאנחנו נמצאים בתקופה שאנחנו קוראים על דברים לא פשוטים, ושומעים על אסונות גדולים, במקומות רחוקים, כמו שעכשיו שמענו את האסון הנורא שהיה באיטי, ואסונות רוטפים אסונות, ואנחנו רואים כל מיני דברים שקורים בעולם, אסור לנו להישאר שעננים, כמו אותו אחד שהגיע למרן הגאון, רבי שלמה זלמן אוירבך, שהיה אחד מגדולי ישראל. וכשבא אותו נהג מונית סיפר לרב אוירבך, הוא סיפר לו, אמר לו, תראה כבוד הרב, אל תשאל מה שמעתי. שמעתי ממש, או ראיתי אפילו על עצמו, אם על אותו הוא מספר, שבאחד המחנות הבסיסים בצבא, אז שכב איזה חייל על האדמה במדבר, ואז הם מתעוררים החיילים בבוקר, ורואים מחזה מזעזע, איזה נחש ארסי עוטף אותו, מכף רגל ועד ראש, ומאיים לחנוק אותו. ואותו בן אדם התעורר ואמרו לו לא לזוז. ואמרו לו, והוא לא זז, והוא חשש על חייו, לא ידע מה שיקרה. ולדענו איך הורגים את הנחש מבלי להרוג את הבן אדם עצמו. ועמדנו מהצד, ואותו בן אדם, כשהנחש עפף אותו, הוא קיבל על עצמו לעשות שינוי אמיתי ולהתקרב להשם יתברך ולהתחבר ליהדות. בסופו של דבר קרה נס גדול, והנחש עזב אותו. עזב אותו ושחרר אותו, ואותו אדם קם והתקרב ליהדות. אז הוא התפעל נורא, הוא סיפר את זה לרב אוירבך, הוא אומר לו, אם לא הייתי רואה את זה, לא הייתי מאמין. אמר לו הרב אוירבך, תגיד לי, אז מה עשה אותו בן אדם? אמר לו, אותו בן אדם מתקרב להשם יתברך. אמר לו, ומה איתך? אומר, תראה כבוד הרב, הנחש עלה עליו, הוא לא עלה עליי. התופעה הזאת, כשאנחנו רואים את זה, שהנחש עלה עליו ולא עלה עליי, זו תופעה שאנחנו מסגלים את זה לצערנו, לעצמנו ביום יום. שקרה את האסון בהאיטי, אנחנו לא נוכל לבוא ולהגיד, זה קרה שם, זה לא קרה לנו. כולנו יודעים שאין לנו למעשה חוסן, וכל דבר שקורה גם במקומות רחוקים, זה תמרור מסוים לעם ישראל. כתוב בגמרא שאין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. אפילו רעמים, שומעים רעמים, כתוב, לא נבראו רעמים, אלא לפשט את הקמומיות שבלב. לנער את הבן אדם קצת, לחשוב קצת פנימה מה עלינו לעשות. כשאנחנו נחשוב פנימה, ואנחנו נשב בעזרת השם, בליל הסדר, סביב שולחן הסדר, אנחנו מתנקזים בהיסטוריה שלנו, אבל גם בעתיד שלנו. העתיד שלנו לא מנותק מההיסטוריה, אלא אנחנו נמצאים ברצף הזה של עבר, הווה ועתיד. העבר, ההיסטוריה המפוארת של העם היהודי.
ואנחנו רואים העם הזה שלנו, כמו שאמר המן, מפוזר ומפורד בין העמים, אבל למרות הכל, את דתי המלך אחשוורוש הם לא עושים, אבל את הדתים של הקדוש ברוך הוא הם כן עושים, ודתיהם שונות מכולם. ואת דתי המלך אינם עושים, למרות שיש איזה עוד הסברים, אבל ברובד הפשוט, את דתי המלך אחשוורוש אינם עושים, אבל את דתי הקדוש ברוך הוא הם כן עושים. למרות שהוא מפוזר בין העמים, למרות שאין לו אדמה, ואין לו למעשה תרבות אחת, אבל יש לו משהו אחד שמחבר אותו, וזה תורת ישראל. כשאנחנו יושבים בליל הסדר, אנחנו שואלים את עצמנו, ואת ההבטחה הזאת שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, זאת הבטחה שבכל דור ודור עמדו עלינו לחלותינו. אבל והקדוש ברוך הוא מצילנו מאדם. הקדוש ברוך הוא מצילנו מאדם זה כאשר אנחנו נתחבר למושג שנקרא הקדוש ברוך הוא. נתחבר למושג שנקרא ערכי יהדות. נתחבר לזה. אז מה שנראה אז, אנחנו נבקח את ההתגשמות של ההבטחה הזאת שהקדוש ברוך הוא מצילנו מאדם. הוא שומר עלינו ככבשה בין 70 זאבים. 70 זאבים עומדים ופותחים את המלטעות שלהם לטרוף אותנו, ואנחנו עומדים בין 70 זאבים מסביבנו, מסביב המדינה הקטנטונת שלנו, עומדת אומות ערב, עומדים מסביבנו ונוטשים לנו עיניים לבלוע אותנו עם נשק חדיש, עם נשק עצום. אנחנו עומדים ושואלים את עצמנו, האם יש לנו סיכוי לשרוד את זה? התשובה היא שהבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שלא יכבה נרו לעולם ועד. יקומו דיקטטורים וירדו, אבל יש להם מסר אחד להגיד לנו. עם היהודי, כל עוד שתשמרו את הזהות היהודית שלכם, את הזהות היהודית, כשאנחנו מדברים על הזהות היהודית, זה על התכנים היהודיים. זה לא התעודת זהות הכחולה, אלא על התעודת זהות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. במה אתה יהודי? את השאלה הזאת צריכים לשאול בליל הסדר. מה זה בא לידי ביטוי היהדות שבנו? כשאנחנו יושבים בליל הסדר, אנחנו לומדים את ההיסטוריה של אז, זה גם קווי דרך לעתיד שלנו. זה ה-GPS לעתיד שלנו. ההגדה של פסח של אז היא כל כך רלוונטית להיום. הפרו מתחלף, אבל למעשה העם היהודי נשאר כל הזמן. כשאנחנו נשב ונצמד לערכי היהדות, אנחנו נראה שלמעשה כל אחד יצא מהמצרים שבו. יש כמה וכמה יציאות ממצרים מהמיצר של כל אחד ואחד. כי העם היהודי הוא לא קשור לכללים של הטבע. היהדות שבנו לא כרוכה וקשורה לכללים של הטבע, אלא אנחנו על טבעי, אנחנו נמצאים מעל הטבע. זה הדבר שאנחנו צריכים לזכור בליל הסדר. כשאנחנו רואים את פרעה של אז, אנחנו נגיד לנו עצמנו דבר אחד. והיא שעמדה, ההבטחה הזאת היא עמדה ועומדת לנו כל היום. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, לנו אלה שיושבים סביב שולחן הסדר, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. אבל אל תדאג. יש לנו הקדוש ברוך הוא. מי שמאמין באחד לא פוחד מאף אחד. מי שנקשר לקדוש ברוך הוא, איש לא יכול להאים עליו. ולמעשה הגויים הם רק תמריצים. המאיימים שלנו, הדיקטטורים, האנטישמיות בעולם, זה תמריץ שלנו להתחבר למושג הזה. כי זה אנטישמיות. הם לא יכולים לראות את השם, את היחס שלנו לשם, לברוך השם, לקדוש ברוך הוא. אנטישמיות. אבל זה לא יעזור להם שום דבר. לא יעזור להם כלום. כי אדרבה, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, אנחנו לא חוששים מזה. שיהיה לנו בעזרת השם, חג הפסח, כשר ושמח, שיהיה שמח כמו שהוא כשר, וכשר כמו שהוא שמח. תודה רבה לכם.